אהלן, שלום לכולם, אני קוראים מתן בריסקר, אני מנהל את הקהילה הכסף של המורים ביחד עם יוסי אוליבר. ראינו לאחרונה בקהילה שלנו פוסט עם הרבה מרמור לגבי הסכם השכר שככה הבטיחו לנו שישפר לנו את המשכורת, ובתכלס כמה שזה דובר בתקשורת הכסף של המורים עולה, ובתכלס לא יהיה לנו בשקל את השכר. אני ויוסי החלטנו להרים את הכפפה ולעשות שיתוף פעולה עם קהילת החשדניסטים ביחד עם טוליק, שבו אנחנו מזמינים אתכם לוובינר חינמי ללא עלות, שמדבר על עסק דיגיטלי. אני מכיר את טוליק באופן אישי, ככה שאני יודע שהוא יביא לנו ערך מטורף. בעבר הוא היה איתנו בקהילה לפני הקורונה, אני יודע שאלפי מורים כבר מכירים אותו, ככה שנראה לי שאתם תקבלו הרבה ערך, ונראה אתכם בוובינר. תודה רבה ענקית למתן בריסקר, שמי אנטולי טולי קידלמן, הבעלים של קהילת החשדניסטים בפייסבוק, קהילת היזמות הכי גדולה בארץ, וגם שותף שחר אשכנזי בפרויקט כרטיס כניסה לדיגיטל, שהופך המון אנשים ליזמים, או סתם אנשים שרוצים להתפרנס אקסטרה או בצורה מלאה מהרשת. אנחנו לא מוכרים שיטות, אנחנו לא מוכרים שום דבר שהוא איזה טריק, אלא נטו שאנשים שרוצים להתפרנס אותו פרילנסים לרוב, שלומדים מה שמעניין אותם ומתחילים ללכת בדרך שלהם, לפעמים בצורה יותר קלה, בצורה יותר מסובכת, כל אחד משהו בוחר. אבל בעיקר מלמדים אותם להיות יזמים ולא לוותר, אלא להמשיך, ועם קהילה תומכת והרבה דברים טובים. במפגש הקרוב שאנחנו הולכים לעשות עם הקהילה של הכסף של המורים, בעצם אנחנו נראות להם הרבה דרכים שיכולים להתפרנס, וכל מיני דברים שאנחנו מלמדים בתוך הסדנה, סוג של טעימה, ומי שירצה יכול להמשיך לבד, ומי שירצה יכול לעבוד איתנו. זה הכל, יום שלישי, 18 לאוקטובר, בשעה 8:30 בערב. תירשמו פה למטה, תקבלו לינק לקבוצת וואטסאפ, תקבלו תזכורות, קצת חומרים לפני ודברים, ואנחנו נתראה. תודה רבה, ביי ביי.